כי כאמור אנחנו מדברים על מחקר חדש שטוען שמה שקורה בלידה מאוד משפיע על האופי של התינוק ולמעשה על האדם שהוא יהיה בהמשך חייו. נסתכל לך את המחקר במהירות. המחקר אומר, בדק את מבנה המוח לאחר לידה, לא דווקא התייחס ללידה ספציפית, אלא ההתפתחות של המוח ברחם, והוא ראה שכשיש קשרים יותר טובים בין האונה שקולטת דברים חושיים לבין האונה שחושבת, אז הילד יותר מבוסס. מה זה אומר? הוא יכול להכיל יותר גירויים חושיים ולהרגיע את עצמו. עכשיו, אני חיפשתי בראש את כל מה שנאמר נכון וגם הפוך נכון. אנחנו רואים לפעמים תאומים זהים שאפילו גדלו באותו בית והם מאוד שונים באישיות. נכון. זאת אומרת, יש המון המון דברים שקובעים את זה. זה חיפשתי... גנטיקה? אם זה היה גנטיקה, הם היו צריכים להיות זהים באישיות. תאומים היו צריכים להיות זהים, זה הגנטיקה הזאת. תאומים זהים היו צריכים להיות זהים באישיות. תאומים זהים, הם אומרים את זה, אותו... כן? אוקיי. אם זה הגנטיקה. נכון, אתה צודק, זה נשמע הגיוני לגמרי. עכשיו, אנחנו רואים גם, אנחנו רואים את כל הדברים, גם תאומים לא זהים, כשהם נולדים, אנחנו רואים כמה הם לפעמים שונים. הדימוי שמצאתי הכי טוב שיכולתי לחשוב עליו, זה נניח עכשיו נולדו שתי מדינות. איסלנד וישראל. ריקות. אין שם אף בן אדם. בסדר? הם עדיין מאוד שונות. איסלנד קרה, בגלל האקלים. עכשיו גם נוסיף להם אנשים, ונוסיף להם חברה ותרבות, ואז נראה אותם בעוד 50 שנה, ויכול להיות שאני, זאת אומרת, יש שני דברים, גם ממה נולדתי, וגם ממה התפתחתי. במובן הזה אני רק רוצה להדגיש, שעד גיל 6-7, זה תקופה קריטית בחייו של בן אדם, כי ההשפעה של ההורים על החוסן הנפשי שלו היא מהותית. הגעת לנקודה. אחד הדברים שאנחנו רוצים זה ילדים שאין להם חרדות, או, זאת אומרת, אחרי זה נדבר על מה עושים אם כן, כבר הנזק נוצר, אבל אנשים שאין להם חרדות, והם יותר רגועים, ויודעים להכיל את המורכבות של החיים. ערך עצמי גבוה. מצוין. אין כאלה. לכולם יש חרדות, וכולם לפעמים לא רגועים. ולכולם לפעמים יש בעיה בערך העצמי. נכון. מול אנשים מסוימים. נכון. ככל ש... אנחנו בעצם רוצים שהילד ידע לבסט את עצמו יותר מאשר... יהיה ביטחון כזה או אחר, אלא שיש לו ביטחון יותר נמוך, ידע מה לעשות, ואת זה הוא לומד באמצעים מסוימים, דרך הורות מסוימת, בעיקר בגיל הרך. יש מחקרים שמראים שככל שההורות יותר מיטיבה בגיל הרך... מה זה מיטיבה? בדיוק, מה... מיטיבה זה אומר להחמיא לילד, להגיד לו כל הכבוד, איזה חמוד אתה, איזה מקסים אתה. לא, לא, לא. אולי לייצר גבולות, מה זה... לא, לא, לא. הורות מיטיבה, עניינת של במהירות, זה הורות שבה קודם כל הילד יודע שמי שמעניק לו את הביטחון זה ההורה, ושההורה בהדרגה הוא בעדינות, מעביר את האחריות לביסות של הילד מההורה אל הילד, ומלמד אותו בעצם לבסט את עצמו כשההורה נמצא שם. בהתחלה ההורה מבסט אותו, ואחר כך לאט לאט מלמד אותו לבסט את עצמו. אנחנו מלמדים ילד לבסט את עצמו, לשים לב למה הוא מרגיש, לשים לב למה הוא חושב, לעזור לו לאבד בעין את מה שהוא מרגיש וחושב, להראות לו איך אני ההורה מאבד בצורה מוצלחת את מה שקורה לי, זה בסדר להיעלב. זאת אומרת... ברור, אתם קודם כל החינוך הכי טוב תמיד זה על ידי דוגמה אישית, זה... ואתה אומר בעצם משהו מאוד מעניין, שבסופו של דבר האופי שלנו תלוי בהורים שלנו, אפשר להסיר אחריות ולהגיד זה שבגללכם, זה הכי טוב, נכון? ובאותה נשימה אני אגיד להם בגלל הגנטיקה. באותה נשימה. זה כל כך הרבה דברים מסביב. זה בדיוק, נולדה עכשיו ארץ... אני חושב שזה קצת מורכב לי מדי כל הדבר הזה. האם יש... נולדה עכשיו ארץ, איסלנד או ישראל, עכשיו השאלה איך מאכלסים אותה ומי יהיה שם ומי אחראי. אוקיי, אפשר לתקן? גם אם הלידה הייתה קשה, גם אם... השאלה היא בעצם אופי, זה משהו שיכול להשתנות? לא רק אפשר לתקן. למשל, אנחנו רואים לפעמים בהפרעות מסוימות, בבעיות מסוימות, שגם דברים שילדים רכשו נאבדים. למשל, שילדים מתמכרים למשחקי מחשב, הם פתאום לא זוכרים בכלל איך להתנהג עם חברים. הם שוכחים את זה. כאילו כל הדברים האלה, כמו חברות, זה משהו שלומדים ושוכחים ומקבלים. אז כמו ששוכחים, גם לומדים ואפשר לשנות. זאת אפשר, יש תקנה. יש תקנה לאופי. אם רוצים, יש תקנה. יופי. צריך לרצות.